שלום לכם וערב טוב. כוחות צה"ל מתקדמים במרחב ח'אן יונס, מעמיקים את השליטה שם, מחסלים מחבלים רבים בקרבות קשים ועצימים בכל מרכזי הכובד, גם בצפון הרצועה. ראש הממשלה נתניהו אומר הערב, זו תחילת הסוף של חמאס. במקביל, הלחימה האמיצה הזאת ממשיכה לגבות מחירים כבדים מנשוא. הערב הותר לפרסום, סגן נתנאל מנחם איתן, בן 22 מירושלים, צוער בוועד אחד, לוחם ביחידת 669, מת מפצעיו לאחר שנפצע קשה ביום שישי האחרון בקרב בצפון הרצועה. יהי זכרו ברוך. אנחנו עם הכתבים והפרשנים שלנו שפרוסים בכל המוקדים, מצפון ועד דרום, פותחים בעדכונים שלך, רועי שרון פרשננו, עם תמונת הלחימה וקרבות קשים בשעה זו בעומק ח'אן יונס. כן, כשבכיר היום בצה"ל אומר שמזהים סימני שבירה של חמאס, מדובר על הלחימה בצפון הרצועה. שם בצה"ל אומרים שהם לקראת השלמת ההשתלטות במרחבים האלה של סג'אעיה ושל ג'באליה, מעריכים עוד כמה ימים לקראת סיום ההשתלטות לצפון הרצועה. מה עוד נקרא תחת הכותרת הזאת של סימני שבירה? בצה"ל מעריכים שמספר המחבלים של חמאס שחוסלו מאז תחילת המלחמה עומד על כ-7,000, ועוד מספר הרבה יותר גבוה של פצועים בחמאס, שזה בהחלט מעיד על סדרי כוחות מאוד גדולים בקרב חמאס שהם כבר לא בקשירות, גם 7,000 שחוסלו ועוד מספר יותר גבוה של מחבלים שנפצעו, וגם פקודות שעוברות מחמאס לשטח לא מגיעות או לא מבוצעות, וגם מדברים על הסדק הזה שהוא כרגע עדיין סדק בין האוכלוסייה לבין החמאס. לגבי הקרבות בדרום הרצועה, אזור ח'אן יונס, שם באמת מתנהלים הקרבות הקשים של היממה האחרונה. הגזרה הזאת שצה"ל נכנס לתמרן שם באמצע השבוע שעבר עם אוגדה 98 ועם עוד חטיבות אחרות, גם טנקים וגם חטיבות של מילואים. שם עדיין יש את חטיבת ח'אן יונס שנחשבת חטיבה חזקה בחמאס עם 4 גדודים, שם עדיין הפיקוד והשליטה של חמאס עדיין בקשירות, ושם עדיין מתנהלים קרבות, ושם בצה"ל מרכזים כרגע את המאמצים בשביל להביא הישגים גם בחיסול בכירים וגם באמת בשבירת היכולת של חמאס לשלוט ולפקד על כוחותיו שם בשטח. המחבלים של ח'אן יונס עדיין פעילים. תודה רבה רועי. אנחנו רוצים להמשיך איתכם בעוטף הערב. איתי בלומנטל ואיציק זוארץ. בצה"ל כבר נערכים לימים שאחרי הלחימה האינטנסיבית ברצועה. כן, ערב טוב מיכל. הערב אנחנו מפרסמים לראשונה שבצה"ל כבר החלו בעבודת מטה שבוחנת את פריסת ההגנה באוגדת עזה. אחת ההצעות שעלו על השולחן היא הקמת חטיבה נוספת באוגדת עזה, או אפילו חטיבה מורחבת שתקבל את האחריות על שטח הרצועה לאחר סיום התמרון הקרקעי ושלב הלחימה העצים שמנוהל כרגע על ידי פיקוד הדרום. לאחר תום הלחימה העצימה בצה"ל נערכים לעוד חודשים ארוכים שבהם כוחות צה"ל יצאו לפשיטות ומבצעים ממוקדים, כאשר המטרה היא ליצור גוף שינהל את המבצעים בעזה במסגרת חטיבה מרחבית או אפילו אוגדה נוספת. המתכונת תהיה על פי הערכות דומה למה שקורה היום ביהודה ושומרון, בדומה לחטיבות המרחביות שמנהלות מבצעים ממוקדים נגד מחבלים ותשתיות טרור. צריך להגיד שלמרות עבודת מטה טרם התקבלה החלטה סופית והדיונים עדיין נמשכים. ומשהו שאנחנו רואים ביומיים האחרונים, מיכל, אלו תמונות מתוך עזה, כאשר אנחנו רואים מחבלים וגם עזתים שמוצאים החוצה, חלקם אפילו ערומים, איציק. כן, תמונות שאנחנו רואים בימים האחרונים, כמו שאמרת, של עשרות מחבלי חמאס, גם אחרים נכנעים. הנה אתם רואים אותם רק בתחתונים, והתמונות האלה גורמות גם לבעיות, ואנחנו שומעים היום בראיון אצלנו בכאן רשת ב' אצל גואטה וקרקובסקי את ראש המל"ל צחי הנגבי מתייחס לתמונות האלה ואומר שלא נראה כאלה יותר בפעמים הבאות שיעצרו מחבלים בצורה הזאת, שיקנו וירימו ידיים, כבר נראה שיחולקו להם סרבלים. הוא מתייחס גם לאמירה נוספת שלו, איתי, אתמול באחד מהרעיונות הוא אומר שאם יאתרו את המיקום של סינואר ויהיו לידו חטופים, נהיה באיזושהי דילמה קורעת לב. אז היום בראיון לרשת ב' הוא מבהיר, נעשה הכל כדי לשמור על ביטחונם של החטופים. תודה רבה לכם, איתי ואיציק מהעוטף הערב, ומיכאל שמש כתבנו הפוליטי. אנחנו אליך עכשיו, אתה מביא פרטים חדשים על המאמץ להשבת החטופים ודיונים בישראל שמתקיימים בימים אלו.
נכון מאוד, מיכל. אנחנו נמצאים אחרי מספר ימים של תמרון אינטנסיבי מאוד בעומק רצועת עזה, וביממה האחרונה מקיימים בישראל דיון בשאלה האם להניע מחדש מהלך חדש לשחרור שבויים ונעדרים. ואנחנו יכולים לדווח הערב שההחלטה שמתקבלת, והיא מתקבלת פה אחד, להמשיך בתמרון הקרקעי ברצועת עזה בכל הכוח. אנחנו רואים את זה אולי גם בדברים שאומר היום ראש הממשלה, צמרת הצבא, מרוצים מהתוצאות של התמרון הזה, מדברים שם על כניעה, מדברים על התפרקות של חמאס במעוזים מסוימים, וסבורים בשלב הזה שהמשך התמרון הקרקעי הוא הכרחי כדי לנסות ולהשיג, גם אם תהיה איזושהי עסקה בהמשך או כל מהלך אחר לשחרור חטופים, כדי שהדבר הזה כמובן יצליח.